מה קורה אנשים, ברוכים הבאים לפרק נוסף, והפעם אנחנו, כן, כפי שאתם רואים, Assassin's Creed Unity לפלייסטיישן 4. קיבלתי את המשחק ממש אתמול, אם אני לא טועה, בדואר, והוא הגיע, אולי זה קצת יותר מאוחר משאר אחרים, אני לא יודע, פחות או יותר באיזה זמן כולם קיבלו, יש כאלו קיבלו את זה יותר מוקדם, אבל זה הגיע, וכל כך ציפיתי למשחק הזה, כל כך הרבה טריילרים, טוב שאני יודע גם לדבר. אני לא טועה, משהו כמו 20 טריילרים למשחק הזה, וכל אחד מהם יותר ויותר גירה אותי לרצות לקנות אותו, ובסוף קניתי אותו. עכשיו, יש לי משהו כמו, אני כבר ב-9% במשחק, שזה כמה שעות, זה לא הרבה, אולי שעתיים, שלוש. ו... אוקיי, להגיד לכם מה אני חושב עד עכשיו, בשעתיים שלוש הייתי במשחק, שיש לו המון המון בעיות, המון המון בעיות, והן לא בעיות זניחות, הלוואי וזה בעיות זניחות, הלוואי וזה כמו שעכשיו זה נראה. שאני הולך, רגיל, הכל סבבה, ובאים לתקוף אותי, הלאה ובאללה, ולא יודע מה עוד. רגע, נראה לי שרוצים לתקוף אותי. יש לי בכלל איפה ללכת? אני יכול לעשות fast travel. קודם כל, העיר היא מאוד אותנטית. בואו נתחיל בזה. המשחק מאוד מאוד אותנטי, כאילו, מבחינת המיקום שלו, ו... רואים שיהיו בסוף את הסוף עבודה טובה. אה, הנה, אני בסדר ללכת לפה. אני די רחוק, אני חושב. אני חושב שאני די רחוק. אני די רחוק. טוב, בוא נעשה fast travel. מה יקרה כבר? fast travel not available. holy shit, רגע. וואו, אני כל כך רחוק. מה fast travel not available? אני חושב שאני ארוץ מפה. יש לי 600 ומשהו מטר. זה נשמע קצת, אבל זה הרבה. כן, בורח. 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 זה מקסים המקום, באמת נראה יפה יפה, חייב להגיד, אותנטי ביותר, לא שאני הייתי בתקופה כזאת של פריז, אבל אתם יודעים, תלכו תחפשו באינטרנט. אז ככה, אז התחלתי לדבר על זה שלמשחק יש הרבה בעיות. עכשיו, חלקכם, אני בטוח שחלקכם, כי גם אני מנסה ככה, מעלימים עין, כי מרוב שאנחנו אוהבים את הסדרה הזאת, אנחנו אומרים, אוקיי, נו, זה עולם ענקי, יש פה הרבה דברים, אז אפשר לסלוח להם. במקרה הזה אני לא יודע, יש פה בעיות, אני לא יודע אם נתפוס את הבעיות האלו גם פה תוך כדי שאני מצלם איתכם, אבל היו בעיות שאתם מגיעים לאזורים מסוימים, ובאותו מטר רבוע המשחק נתקע ברמה של פאקמן, עד כדי כך, ואני לא מגזים, זה אפילו לא ניסיון להצחיק. כאילו, וואו, כאילו אם צוות ה-QA של יוביסופט לא ידע שיש את הדבר הזה, ועכשיו הוא יודע, אני לא יודע, אני הייתי נותן להם בראש על הדבר הזה, סליחה, זה לא מקובל הדבר הזה. תגידו, המשחק לא טוב מהרבה סיבות, אבל שהמשחק לא מוכן, ועבר ביקורת, כאילו אשכרה הם בדקו אותו, ולא ראו את כל הבעיות האלו. עכשיו אני סתם עושה לכם סוג של ביצ'ינג, כאילו, אני באמת רוצה לאהוב את המשחק, ואני באמת אוהב אותו, כאילו רוב הזמן, הוא כיפי. מי שאוהב Assassin's Creed בדם, לא מישהו חושב להתחיל Assassin's Creed. מי שאוהב את Assassin's Creed בדם, בטוח שווה לו לקנות את זה. אני אומר לכם בשיא הרצינות, כי זה... כי הוא נמצא פה דברים מספיק שונים בשביל להצדיק רכישה. וכמובן, המשחק, אל תדאגו, עוד איזה שבועיים, שלוש, יתוקן ברובו. למרות שכבר יצאו שתי פאצ'ים, ועדיין הוא לא 100% יתוקן. אבל אתם מבינים, sometimes too little too late. אני לא יודע אם זה היה משפט חכם להגיד באותו רגע, אבל זה נשמע גבי. אז ככה, בוא נתחיל משימה אחת, בפארי. תן לי לקפוץ. אני אהבתי שיש את הכפתור ירידה. זה דבר שאני לא יודע איך הם לא שמו באסאסינס קריד הראשון אפילו. אני חושב שיש לכם כפתור שאתם יודעים לעלות למעלה על דברים, יש לכם כפתור שאתם יכולים לרדת והוא יורד בצורה מגניבה. אוקיי, זה אומר שהם, שמו לי את זה בצורה כל כך יפה. על מנת שאני ארוץ על זה. ממש נראה כאילו לא בכוונה עשו את זה. כאילו זה טעות. אוקיי, זה היה קצת מוזר הקפיצה הזאת. ובמקרה גם יש סולם.
מישהו רצה לטפס בו ושכח את הסולם. כנראה שאני לא צריך את הסולם. תשמעו, אני הלכתי הרבה עכשיו. כמה רצתי פה? איזה 600 ומשהו מטר? זה הרבה במשחק. La Café Theater. Explore the Café Theater. Play. Saving? סלחו לי אם אני שותה. צריך לשתות. Something I can help you with? What is this place? It connects to the sanctuary. Less flashy than the Saint-Chapelle entrance, but we own the building. Used to be part of our intelligence network. But the place has fallen on hard times. How can I help? I'll keep an ear out for any opportunities that come up. מה אתם אומרים על הבגד שלי? You might also speak to the intendant about renovating the building itself. אוקיי, זה קטע שנראה לי מזכיר את Assassin's Creed, אפילו בשתיים, אני חושב, שאתם משפצים בניינים כאילו בעיר, ואתם מרוויחים כסף יומית כאילו, ואז אתם אוספים את הכסף הזה. אני חושב שזה דבר נחמד של להוסיף למשחק, לא מזיק. כל עוד זה לא מבזבזים כסף אמיתי על זה, זה לא מזיק. וזה משהו שיש דווקא במשחק, כן? יש אופציה לרכישות מזעריות. Microtransactions. אני לא כל כך אוהב כאלה דברים. אני חושב שפעם אחת בחיים קניתי מייקרו טרנזקשנס, ואני אפילו לא יודע למה. אוקיי, מה אני אמור לעשות? Collect the Cafe Theater Income. Where? אוקיי, שם. בואו נעשה. מקום יפה. הופ. לא, לא עד כדי כך. לא עד כדי כך. אוקיי. לא רציתי דרך זה, אבל שימו לב, יש בעיר הזאת הרבה בניינים שאתם יכולים להיכנס לבפנים. כאילו זה לא רק חיצוני, זה גם פנימי. שזה באמת אחד ההשקעות הגדולות ביוניטי. אם לא ה... מה אספתי? 20 פאפים. כבר לא יודע, אני זוכר שבאסאסינס קריד פעם, בגלל שזה היה באיטליה, זה היה פלורנס. אני לא יודע אם זה... אני אקרא לזה גם פלורנס. פרנק, לא? פרנק צרפתי. פרנקס. מה אני אמור לעשות? לא רוצה לעזור לך, סליחה. אני עסוק. פה זה סוג של המחבוש שלנו. או פליי קו-אופ. אולי בהזדמנות אחרת. עכשיו אני לא אשחק קו-אופ. למרות שקו-אופ זה נשמע נחמד. סלחו לי. שמעו, הלודינג טיימס פה, שיהיו בריאים. טוב, האמת זה היה די מהר יחסית ללודינג טיימס. כמובן, אני יכול לקנות פה נשקים, דברים שאני יכול לצרוק, כמו גז, סטן גרנייד, יס. יש לי שתיים, נראה לי שאני צריך יותר. דבר שאני הכי צריך זה סמוק בום, זה אתם באמת צטרכו הרבה. יש ריפילול, למה אני לא עשיתי ריפילול? יש לי 135 פרנק צ'רי רום, מאני פאוץ', אמיונישן, ריפיל אול. יש לכם, אני שמתי לב שבמשחק הזה יש לכם, נכון כמו שיש לו את ה... תחום זה ה-Hidden Blade, אז יש פה גם את הדבר המגניב הזה שזה כמו Hidden Arrow כזה, שיורה חץ מוסתר. רעיון מאוד מאוד מגניב. אנחנו חוזרים לברודרהוד שלנו. עד עכשיו הם רק נתנו לי משימות לרצוח אנשים. שאני מניח שזה פחות או יותר העיקרון, אבל דמת, תנו לי משהו חדש קצת. בבקשה שיהיה משהו חדש. You look terrible. For months I have been wrangling the Brotherhood, the National Assembly and the King. Taken all together, they have the political acumen of an especially stupid village council. I believe that excuses my appearance, young man. I meant no disrespect, Mentor. I'm only concerned. Forget me, Arno. Weep for France. But enough politics. I hope you have happier news. What of Lord de Lesser's murderers? The King of Beggars is dead. He was carrying this.
מה זה אקדח? You should keep it. It'll do no one any good moldering in a forgotten crypt. Carry it with honor. Thank you. I will. The mission. The King of Beggars and Sivert were only pawns in a larger game. Someone sent them after Monsieur de Lacer. Templars do nothing simply, do they? Do you have anything solid on this mysterious chess player? The only lead I have is the instrument that killed de Lacer, a pin fashioned by a silversmith named Germain. But how he's involved, I can't yet say. It seems your course is clear. Find the silversmith, learn what part he plays. נשמע הגיוני. זה נשמע די פשוט. מקווה שיהיה יותר מסתם לעקוב אחרי מישהו. אם אתם תסתכלו בחלק העליון למעלה, אתם תראו שיש לי נקודה ורשום Apprentice לידה. Equip active skill in characters. בואו נראה. Character customization. Skills, יש לי skills? Stealth. מה יש לי בסטלף? את זה. הופה, הופה, זה טוב! זה מה שרציתי. עכשיו השאלה איך אני עושה את זה. Fatal strike against two nearby, press X to perform. נשמע פשוט למדי. שזה סבבה, כן? אין לי כוח להתחיל ללמוד עכשיו מקשים. שאלה מה קורה כשאני לוחץ פה. אוקיי. אז אני צריך להגיע לפה. יש לי fast travel איפשהו? Please tell me fast travel איפשהו. אוקיי, יש לי פה. Fast travel! כמה fast? אני לא יודע. אבל לפחות זה לא אומר שאני אצטרך ללכת כל כך הרבה. כי העיר הזאת היא די גדולה. לא הכי גדולה, אבל די גדולה. אז אין לי כוח כל כך ללכת, להתעקע באנשים. כי אתם נתקעים פה בהרבה אנשים. יש פה משהו כמו לפי מה שיוביסופט אומרים 10,000 דמויות בו זמנית לעומת 200 שזה היה בלק פלאג. אז כן. עד עכשיו כל מה שאמרתי וזה נשמע רע, אפשר למצוא כיף וענה במשחק. תלוי כמה אתם באמת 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 רחמנים. כמובן, אמרתי לכם, אני רק שעתיים-שלוש במשחק. איזה נוף, תראו. איזה נוף מהנוטרדם. איזה נוף. פשוט... להתענג מהנוף. ככה בסלו מושן. אוקיי, אני צריך ללכת... היי. תמיד יש את הנשר הזה, פשוט. אני צריך ללכת לשם. אז בואו נסמן את זה. כן. עכשיו... יש סינכרונייז? למה יש סינכרונייז? עשיתי סינכרונייז פעם. תראו איזה יופי. יצא לכם לראות את זה. עכשיו מוזר למה הוא נותן לעשות את זה עוד פעם. זה לא אמור להיות פעם אחת וזהו. נו. יאפ. עכשיו יהיה כזה ברר. זהו. והופה! איך בן אדם לא מת אחרי כזה דבר, אבל בסדר. 400 מטר, באמת. טוב. Let's do it. Let's do it. יפ. אני הולך. אכפת לי, אוי אוי, זה לא טוב. No gooda. No gooda. Shit! מה הוא רוצה ממני? מה הוא מצביל? זאת אומרת אני צריך להגיע לצד השני. בואו נעלה על הגשר. יש שם גשר בכלל או שאני סתם מדמיין? יש לא גשר, נכון? יש שם על דרך לעבור את זה. אני לא מטומטם. אני חושב. אמא שלי אמרה לי כאן לא מטומטם. והופ! היא לא מבינה מה קורה שם.
אז אפשר ככה לעלות. יש פה כלב, הלו. אוקיי. זהו, הכלב לא נובח. לא שום דבר, מה זה הכלב הזה? הלו. קפיצה אחרונה ויופ. שכן, יש לו זינוק אדיר. לפעמים כשאתם מרגישים את זה שאתם כאילו לא תגיעו, הוא גילו איך שהוא מגיע, יש לו איזה פוש כזה. אוקיי, חבר'ה, זה מתקרב. או שף. זה אני אעשה עכשיו. ואמרתי לכם, אני אעשה את זה. אף אחד לא יודע איפה אני. שיט, הם קלטו אותי. או מיי גאד. כן, המשחק די קשה בקרבות, זה אני אגיד, הם שינו את המערכת קרבות לטובה ולרעה. זה מאוד קשה בהשוואה לקודמים. אם אתם משווים רמת קושי אחד לאחד, בקודמים אני אכלתי בקלות להרוג כל אחד, בלי למות כמעט, באמת, כאילו יחס של... הייתי מת אחד למיליון. פה מתתי די הרבה, אני מתבייש להגיד. מאוד מאוד מתתי. תנו כמה אנשים חוזים בת... אוי, תלו שם מישהו. אמרו להיות פה בכלל? לא אמרו להיות פה בכלל, מה אני עושה פה? הנה. 140 מטר. אני לא חושב שאני יכול לעשות את זה. למי לא יכול לעשות את זה? רק אני יכול לעשות את זה. הוא מטפס קצת על בניינים, הרי איך אנחנו אסאסינס קריד בלי בניינים? ראיתם איך הוא מטפס? כאילו, זה כל כך זורם. כל כך יפה. רק שהמשחק יעבוד והכל יהיה מושלם. אוקיי. יפ, בידי בידי. הופ, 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 עוד טיפה. נראה לי שאני אעלה על ה... לא, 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 לא רוצה את הזה, לא רוצה את זה. אני רוצה את זה. וואו! באמת זה היה עוזר לי עכשיו אם הייתי עולה על זה. היי, אוו! דאם! דאם, דאם. אם אני אפול עכשיו, זה לא יהיה טוב. ייהו! אתה יותר חולה על זה? איזה יופי. ומתקרבים, והנה הנקודה שרציתי. The Silver Myth. Sequence 5, Memory 1. חבר'ה, זה חדש לי, אני לא הייתי בקטע הזה, אני מתרגש בדיוק כמוכם, אני יודע, אתם חייבים לנשום, הכל יהיה בסדר. זה ורסאי? כן, זה ורסאי, אני חושב. פיין ג'רמיין. יפי! או! דאם. אף אחד לא ישים לב אם אני אתאפס פה, נכון? כמובן, אף אחד לא ישים לב. ששש, אתם לא תגידו, אני לא אגיד. יש פה משהו? אגב, אתם יכולים להתכופף, גם טיפ גדול. או! או! דלת פתוחה דרך אגב. What's that? He's all... You're no patriot! Oh, tipa! נעשה לו לוט. אני חושב שלוט זה דבר טוב במשחק הזה, דווקא. מה אני אמור לעשות? מה סמוג בום? מה סמוג בום? Where you spread,
Bye bye. Ve... Oh. Oh, מה עשיתי? לא שיש לי הרבה חיים, אבל בסדר. נרד. לא עד כדי כך, אבל בסדר. אני חושב שבחרתי את הכלי המצוין כל כך. טיפה. או! אה, לפרוץ. לא טוב. יפ! וואו! מה אני מקבל פה? שיט, מה אני מקבל פה? זה? אוקיי. שיט. אני לא... למה לזזל? אני רוצה לדעת, למה לזזל? יש לי את זה. לא רציתי את הנשק הזה. Gear loadout, weapons, one-handed. זאתי. זהו. Interact. Monsieur Germain, silversmith. Thank God. They've been holding me for months. Please, get me out of here. First, I need to know about this. We've no time. Ooh. I'll tell you all I know once we're away. But we must leave. Michel, you're there, before the guards return. Fine, let's go. No! They'll be watching the front entrance. We'll have to go downstairs and across. Follow me then, and stay quiet. Be quiet, man! Oh, kill, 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 kill. What a hat. What a hat. Hold a moment. Mazal shasiti te. Mazal. Esa mazal. This way. Wow, ni oreg otam kmo lo yada ma. שמעו, אני עושה להם פה בית ספר. עוד טיפה. עוד אחד. שמעו, למה לי לא קראו אסאסינס קריד? זה שם הגיוני לבן אדם, אבל עדיין. תראו איך אני מחסל אותם. Oh my God. במציאות אני הייתי משלשל פשוט במקרה הזה, והייתי אומר, אוקיי, אחד אני לא אצליח לעשות, אז אתם רוצים שאת כולם? פעם אני אומר, wait here. מתי הוא יעשה משהו? אוי, תראה. או! יס! מה קורה אם נכשלתי פה? כשהוא יצא? כמובן שהוא לא יישאר שם במקום הזה קבוע, אבל הוא כן. או דאם, אתה רציני שיש עוד? כאילו לא מספיק עכשיו קופ ממש מתאים במקרה הזה. בוא נראה מה אני יכול לעשות. ברזרק פלייד. שיט, למה לא הצטיידתי? אתם רואים חבר'ה? תמיד תצטיידו.
לא משנה, בחיים בכללית תצטיידו. תמיד תצטיידו. כאילו אולי אני הייתי מצויד, לא הייתי עושה את כל זה. הוא מתחמם, אפשר לחשוב כאילו באמת קר. Just how important are you as a prisoner? מה הוא מדבר? Kill the thugs. אבל איפה הם? You gotta be kidding me. אופי, סיריוס, אוקיי. אני מבין שזה לא ייעלם אם אני לא אסיים את זה. אבל הם רוצים את זה, שמעו, תראו איך אני עולה על הדניות יפה. לא! אתם חושבים שאני צוחק? אני מאוד רציני, זה הבעיה, אני מאוד רציני עכשיו. תכננתי שלא הרגו אותי פעם אחת במשימה הזאת, והם הרגו אותי. אז מה שאני הולך לעשות זה, לטפס כל כך גבוה, כל כך, שאז אני אעשה לו אססינית כזה יפה. ו... או דאם! מה פאק זה היה? איפה הוא? Where is the boy? The person? The man? Speak to Germain. I'm going! Murray! מה אתה רוצה ממני? שמעו, הם ברמות פשוט קשות. אוי, דאם! הוא מת? אחרת אני לא אעשה את זה. דאם! דאם, זה אדיר! דאם! זה היה לו הידן בלייד, יפה. הזכיר לי אותי בצעירותי. אוקיי, פולו... אה, לעקוב אחריו, אוקיי, זהו, פולווינג? אני מעיף אנשים בכזה יופי. מה אנשים עושים? את הרחובות הזה מטונפים וכבישים לא ישרים, כבישים, כאלה מכוניות. כל מטונף כזה. איו, פוי! Done me a great service today. Perhaps you can return the favor. Yes, of course. May I? I made the first some years ago on a private contract. A man called Lafreniere. That seemed an unusual commission. I confess curiosity got the better of me. Recently, I started to look into Lafreniere's background, and what I discovered, you wouldn't believe it. He's a Templar. Is that what you found? Yes. I believe so. I didn't know how to take it. In any case, I was careless, and Lafreniere found out about my schemes. Kept me under house arrest ever since. I do as he bids. Weapons, mostly. Where can I find him? Well, Lafreniere is a very difficult man to pin down. Not long ago, I overheard him. Talking about protecting the shipments at La Halle au Blé. Sounded ominous, whatever he meant. I'm also from Nahora, Mr. Clay. What's being? I killed someone very dear to me. I want to know why. I see. You have my sympathies. They will come looking for you again. Make yourself scarce. Yes, I believe I might. אוקיי, זה היה המשימה המאוד מאוד מאוד מיוחדת של יוניטי.
כן, משימת אסקורט כזאת, סוג של למצוא מישהו כרגיל עם הראייה הזאת של האיגל איי הזה, איך שקוראים לזה, אני לא טועה, איגל ויז'ן, סליחה. כן, נחמד, נחמד, לא מקורי אבל נחמד. אז כן, זה הפרק שלנו לאסאסינס קריד. אני מניח שהפרק הבא יהיה משחק אחר שקניתי, לא יהיה אסאסינס קריד, אני אעלה ביקורת על המשחק, זה בטוח, אבל כמובן אני צריך לעבור אותו קודם, כמובן רק אחרי שאני עובר אני עושה ביקורת. אז תודה שצפיתם בי משחק ועושה שטות מעצמי, כי אני למען האמת רק בהתחלה של המשחק, אבל תודה בכל זאת מקרה שצפיתם, תשאירו לייק וסאבסקרייב ונתראה בפרק הבא, יאללה ביי!